צריך לזכור שפועל עפולה, קבוצה שקולעת יותר מ-40 נקודות במשחק בצבע. סטום מעלה להליופ הזה. מרקוס קר. הולכים פנימה ל... יופי. הגענו. ריד את זה לוויליאם שנחסם לג'י-בי. ומישהו עשה נקודות. כן, אבל זה לא היה קורה אם לא היית מתקיף את הטבע. אז הוא יזם את המעלה. ונועם אביביאס. שרף. מתי אתה רוצה להשתמש במוסיוס? אני לא בטוח שנשתמש בו, איזה יופי, פורק נסע, אין לי מולו. אדריאן בנק נותן את זה לבורדיון, בורדיון מקפיץ לריץ'. גם המספרים שלו עוד לא מספיק מרשימים, לפחות בתחילת דרכו. איזה כדור יפה, איזו חסימה, דיברת על רג'י. 13-4 ברבע הזה לקריית אתא, 4 נקודות זה מספר מוכר להרצליה שוב, אבל בורג. מאוד... זריז וארוך בדרך לטבעת. הנה זריקה פנויה של לינץ'. וצריך לתקע לו. סטון עם השלשה הזו, קשה. לינץ' ריבאונד התקפה עם זבלין על הגב. וזהו, זה היה בחולון. זה היה בחולון. הנה עוד פעם, ציר עליון, ציר תחתון. לינץ' עכשיו חוזר. הראשונה, הוא חוזר לבר, ולא נותן לו כלום. הנה, עכשיו הוא הולך כל הדרך לסל וחוטף בלוק רג'י לינץ'. כמה, אבל הכדור חוזר אליו. הוא מסדר להרצליה את הזריקה האחרונה ברבע, לא שהיא רוצה אותה, היא ממהרת. עם השלשה הזו, עם הסלש הזה, 2-0-5. בורג. ועוד אחד עם קאט שמיר בדקות האלה. עם פסקה ביבר בעבירות. בנקס מכניס עכשיו ללינץ' כדור מצוין של רג'י לינץ'. לא יודע, אין לי תשובה, הלוואי והייתה לי. תן לי עולה, לינץ' חוס חוצה, קררה, כמעט צעדים, פלדין, מכניס פנימה לרוינה, מול בורג, שוב המסמץ' הזה, אבל העזרה של לינץ' שמגיע... בסדר גמור, זה ציפינו, אני חושב, אולי גם כולם תטיפו לקצת יותר. נראה שלי לינץ', מקבל כדור ל... לינץ' בינתיים. שני בליגה. בחסימות ובצד השני גם מסיים את זה יפה עם האדם. האדם מצטרף. שוב סטיבן צריך לסיים את זה. סטיבן לוקח את זה ונחסם על ידי רג'י לינץ'. ממנהיים, תוך כדי התקפה. ריגס, הלינץ', עוד חסימה של רג'י. אני מנסה ללחוץ עליו. בורג, שניים איתו. לינץ', קאר, ליאפ. איפה ההגנה? של הפועל חיפה. הוא הרי איבד את בורדיון בחולות תקופה יפה. הוא טוב מאוד שבק זה לינץ', הוא לא יכריע את זהות האלופה וגם לא מתזכה להתארון בדיוק, אבל כל דרבי הוא משמעותי. קאר הוציא את זה לבנקס, נימה ללינץ', בנקס עושה תנועה, לינץ' מסתובב ליד שמאל. שילטון לסטנלי, קבל על הפרצוף את הגב, כולם על המצפה והכדור אצל חולו. תוקף את בורג, רגי לינץ' אומר לו. תשמור את הקלוז-אאוט כמו שצריך ואת הפיק אנד רול, אבל לגמרי הסיפור כאן הוא מה שקורה כאן גם בחדר ההלבשה רגעים לפני המחצית השנייה וגם... קבי חיפה הוא עם קנדי, איך קנדי נתן לעשות טריפל דאבל? אנדרו קנדי. כן, אנדרו, כן. זה מראה לך... עוד לפני כן, בנוער ובבוגרים של עמק חפר. לינץ', עכשיו כבר רוצה. זה סל. אולי אסיף. לא זה ולא זה. לינץ' עם חסימה אחת, הנה חסימה שנייה. ובסוף פורט, כן יוצא עם נקודות. ניסיון שלשה, לא נכנס. הכדור החוזר של לינץ', ותומאס לעבר השני. תניב לץ, מה אומר המיצ'ר? קודם כל, משהו מאוד מוזר קרה פה בטיימאוט. אוהדים של חולון מקללים את שון דוסון ואומרים... בלי המזהירים מהקליעה שלו, איפה תלך? ווייטד הולך, נחסם על ידי לינץ', עוד חסימה של לינץ', ווייטד עכשיו... או להיות באמצע ולפתור ימין ושמאל.
לגור פעם נוספת, אחרי זה שלושה, ובוקו היה נקודות ראשונות. את הגיימפליי, אתה קונה את זה? אתה ואני קונה חסימה של לינץ' 15 דקות במשחק. בור. שוב עם לינץ', שוב פיק אנד רול, שוב סל ועבירה, ושוב בור. שמר עם פיסגרין, ובחילוף הוא מקבל את בייקס. פיק אנד רול של משגב, שהולך כל הדרך חסם וחוטף בלוק מרד של לינץ'. סמית, לרדולף. הנקינס עם הפוסטה, בלינץ' נחסם על ידי רג'ילין. ופיק את רול הזה, ובורק לוקח את זה עם מלוח מרתי. עם הרעדיים של לינץ' בהתקפה, רג'ילין זו עד כה העונה, אתה רואה? צלד עוד מחמש נקודות. הולקינס לסל, מקפיץ את כהן, נחסם על ידי לינץ'. גם בצד של... הרצליה זה הרצליאן. לינץ' מקבל את זה אחרי החסימה שם של סנדי כהן, שמקבלה אותו.